שמי שלום, אני בן 68, אני נמצא כאן בשטווארי איורבדה, בלב ליבו של ויינד, אזור ירוק של יערות, משהו באמת בלתי רגיל, יש שם חיות, בעלי חיים, יש פה נחשים, יש פה הכל, לא במקום הזה, אבל זה מקום יפה, ואני פה עובר טיפולים מאוד טובים, כי הם משלבים גוף ונפש. זאת אומרת, יש תרגול יוגה 3 פעמים ביום, והדגש הוא דווקא לא על האלסטיות, אלא על הנשימות, זה מה שחסר לאדם המערבי, הנשימה הנכונה, לחיות את הרגע, ואני חושב שזה אחד המקומות הכי טובים שאני נתקלתי בהם, יש פה רופאים יוצאים מן הכלל, יש פה מעשים מעולים ומעשות, כן? והטיפול הוא משלב את העיסוי ואת התרופות שהם נותנים, ואת המדיטציה ואת היוגה, ואז אתה מקבל את השילוב הזה של גוף נפש.